הצפונה בקומה השנייה, בחלק המערבי של המבנה. מדובר במסגד שבתוכו יש חוליה שמנהלת על הכוח. מה אתה רואה? אוקיי, עדיין יורים על הגג. 2, 3, שם. אוקיי, פגיעה טובה. אוקיי, יש ירי נוסף כנראה מהחלון הצפוני מזרחי. אנחנו מיד נכנסים לביצוע. 2, 3, הגיע. עוד רגע הם יהיו ביום, אני אוכל להראות נגד את המנהל. הוא תקבל מבחינתנו רשאי.